הפועל אילת, אופק אביטל. ברייטר לתוך הטבעת. סל שדה ראשון שלו. בר, עם הטיפ נותן את זה לבראון. שוב ברייטר. מתחת לסל, עכשיו עושה נקודות ברייטר. שוב אילת מגיע לסוף השעון. ברייטר עם החדירה על סינכרון. אבנס. מחזיר לפרימן, נחסם, חסימה שלישית של ניבו, מתפרצת אלאטית 3-1, רגלנד לברייטר עכשיו! עליוק אלגנטי! אלאט ביתרון 6 בלבד, ברייטר עם תנועה טובה, ברייטר מסיים עם 2 וגם עבירה של שמחון. שמחון נרדם, עבירה שלישית שלו. ניבו. ברייטר מקבל את זה לשלשה ראשונה שלו, ויכולתם לשמוע את חסין.